נגיחה של חזן, שוך, עוד המחזיר לו. עכשיו בן ברוך ניסה להמשיך ימינה, ועדיין חלון, עודה מוצא יפה את אריה מאיר, הוא מבזבז את הכדור שלו, קוזשווילי, ומאיר מתאושש, מוצא את ארמלי. עכשיו בן ברוך, הוא יכול לבעוט לשער. עכשיו סוויסה, והצלה על הקו של גייגט. סוויסה היה משוכנע שהכדור הזה ילך פנימה, היה מהלך יפה מאוד של חולון. הנה הכדור מגיע עכשיו אל סוויסה, רפי כהן יוצא לקראתו, הכדור עובר אותו, וגיא גאט בא ומציל ממש על הקו. זוהי קרן קצרה בין יוסי לוי לשושני, עכשיו שושני עם הכדור, ומרקוס פנימה. 1-0 על השעון, 10 דקות. הפועל פתח תקווה עולה ליתרון. שושני ויוסי לוי עשו שם את התרגיל, הרוויחו קצת שטח. הנה שושני מקשיט, ומרקוס חופשי לגמרי, יציאה לא טובה של שמעון ישראל. השער השלישי שלו, העונה. אוחנה עם הכדור. שושני שם מנסה להפריע לו. וגם מצליח. קוזשווילי שם, הסתבך עם גאט. השופט פוסק בעיטת 11 מטרים. בעיטת 11 מטרים בגין עבירה על סוויסה. קוזשווילי שם הסתבך עם גיא גאט, והוא נתקע בסוויסה. סוויסה נופל, והשופט קרוב מאוד מצביע על הנקודה הלבנה. הנה הוויכוח מתחיל אצל ניר לוין, וכל שחקני פתח תקווה אינם מסכימים עם החלטה בהחלט מעוררת מחלוקת של השופט רחמים דינאצ'י. ונראה לי שאולג טרן, השחקן הסובייטי, הוא שיבעט. הכדור בפנים, 1-1. הדקה היא הדקה ה-17, שערו הראשון של אולג טרן במדים הצהובים שחורים של חולון. בקור רוח רב הוא ניגש אל הכדור ושולח את רפי כהן לפינה הלא נכונה. מירון משאיר את הכדור ליוסי לוי, ניר לוין מחכה, הוא בנבדל, ועבירה של דודי, עבירה שמחייבת כרטיס צהוב, אני חושב. לפי הרישום שלי זה הכרטיס הצהוב החמישי שלו, והוא עכשיו בצרות. אלון חזן הוא הבועט, כדור מסובך, עדיפה מצוינת של שמעון ישראל. התפרצת עכשיו של חולון, הכדור אצל סוויסה, רפי כהן מארגן את ההגנה, הכדור מגיע אל אוחנה, האם הוא נגע ביד? השופט אומר להמשיך לשחק. ארמלי למשקוף. לא יאמן, אבל איזו הזדמנות הייתה זאת לחולון, כשיובל אוחנה מצד שמאל אולי נעזר בכתף ביד, השופט אומר להמשיך לשחק, הוא מקשיט כדור מדויק לראשו של זי ארמלי, ורפי כהן עומד שם מחכה, הכדור למשקוף. עודה מעלה את הכדור אל סוויסה, וזה עכשיו בפנים, סוף סוף. זה היה ארמלי. דקה 72, הפועל חולון עולה ליתרון. הגנת הפועל פתח תקווה הייתה מבולבלת לגמרי כשהכדור היה אצל סוויסה. הניסיון הראשון שלו לא מצליח. הניסיון השני של זי ארמלי לא מצליח, אבל השלישי כן. התנופה של הפועל פתח תקווה זה מהצדדים, וראינו את הגולים שלהם נגד הפועל תל אביב, ראינו שקרוב הגולים שלהם מהצדדים, ולכן סגלנו את הצדדים ובאנו מתפרסות. אפילו ששיחקנו עם שלושה חלוצים, אבל אין ספק שהפועל פתח תקווה היא קבוצה מאוד טובה, וקבוצה שבעצם מגיעה להיות לה גם במקום הראשון. כל הכבוד לפועל חולון, היא שיחקה משחק כדורגל טוב, משחק כדורגל דינמי, והיא ניצחה.
אני חושב שהתשובות קשורות במשחק של הפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה לא שיחקה היום את המשחק הטוב שלה. אנחנו לא רצנו על המגרש כמו אנחנו רגילים לרוץ. איך אתה מסביר באמת את הנפילה מהשבת שעברה? קשה לי להסביר את זה. אני ממש כרגע, כ-10 דקות לאחר המשחק, עוד לא עשיתי את החושבים, אבל מה שאני בטוח הוא שלא שיחקנו את המשחק שלנו. אנחנו משחקים בקצב יותר טוב, אנחנו מניעים את הכדור בדרך כלל בצורה הרבה יותר מדויקת. כשלא משחקים את המשחק שלנו במיטבו, ונתקלים בקבוצה מאוד מאוד שאפתנית כמו